כל אזרח ואזרחי כשנה זכות בסיסית לצרוך וליצור תרבות מתחת לבית. וזה ממש לא משנה מאיזה מגדר, לאום, קהילה, דת, השקפה הם מגיעים. אין דבר כזה תרבות גבוהה או תרבות נמוכה. ישנה תזמורת האומה שכל אחד מנגן בכלי הייחודי שלו, וביחד יוצרים מנגינה נפלאה שיוצאת מן הלב ונכנסת אל הלב. אבל, וכאן האבל הגדול, מי שרוצה ליצור בוז, הנה הזמן, או קומיסרית התרבות, גם זה זמנכם, זה המקום, זה הרגע, כמובן הקליימקס. אני אמשיך להתעקס שבבמות הנתמכות מהקופה הציבורית לא ייתנו במה לחובבי שהידים ולחותרים תחת עצם קיומנו כמדינה יהודית ודמוקרטית. לא ייתכן שניתן מקום בבמה הציבורית הנתמכת למחבלים נתעבים כווליד דקה, לכמיהה לשיירות השהידים של תמיד תטור, או ללשונו המאיימת של דרוויש הקוראת לאכילת בשר הכובש, זה כולנו פה כמו שאתם מבינים, שרנו. חופש הביטוי זה לא חופש ההסתה. ואני שמחה שגם בית המשפט קיבל את עמדתי בעניין תיאטרון אל מידן. הוא לא היה תיאטרון, הוא היה במה לאותם אלה שתומכים בטרור. אנחנו צריכים לעצור את בכל השדים הזה.